ערב טוב חברים יקרים, אני ירון רונדה, ברוכים הבאים לערב נוסף של בעל ומהדורת המונדיאל. אז למי שלא להתעדכן, נעבור בלי יותר מדי משחקים ובלבולי מח, נעבור על התוצאות למשחקים. ביומיים האחרונים, מטורפים, מטורפים. קרואטיה יפן לצערנו נגמר בטקו, אבל בגלל שזה טקו, ואנחנו בשלב הנוקאוט, אז אין דבר כזה טקו באמת. הם יצאו לפנדלים וקרואטיה ניצחה בפנדלים. אם אני לא טועה, קרואטיה הכניסה 3 פנדלים, יפן כולה 1 ויפן אפה. ברזיל דרום קוריאה. איזה משחק היה לברזיל. זה היה מטורף, זה היה תענוג לעיניים. פשוט נגמר 4-1 לברזיל. סליחה, 4-1 לברזיל. אגב, את 4 גולים הראשונים זה קרו במחצית הראשונה, דרום קוריאה הכניסה 1 במחצית השנייה. מטורף, מטורף. נכון לרגעים אלו, מרוקו נגד ספרד. משחק מאוד מאוד מעניין, מאוד מעניין. ובשעה 9 היה לנו את פורטוגל נגד שווייץ. כרגע, נכון לרגעים אלו, מי שכבר בטוח ברבע הגמר הם קרואטיה ברזיל, הולנד ארגנטינה, אנגליה צרפת. הם התחרו אחת נגד השנייה בסדר שאמרתי, כלומר קרואטיה נגד ברזיל, הולנד נגד ארגנטינה ואנגליה נגד צרפת. היום הם יקבעו מי, אם זה יהיה מרוקו נגד שווייץ או ספרד נגד פורטוגל או מרוקו נגד פורטוגל או ספרד נגד שווייץ. אתם מבינים? זה היום נקבע הקרב הרביעי שלנו ברבע הגמר. הנה יצרף אלינו השדרן הבכיר שלנו, תומר לגסה, שעדיין נמצא באווירת ספוקי משום מה. מה זה, אין לך שם תאורה? תגיד לי, תומר. אגב, זה הריקוד הברזילאי אחרי הגולים שלהם, למי שלא הבין. כן, תומר, פה בשידור. בוא. בוא נשחט את התרנגולת, מה שנקרא. זה יונה, ירון, זה יונה. יונה, תרנגולת, עוף, בוא נשחט את העוף, יאללה. כל מה שיש לו כנפיים. רק, למה ככה? בא, אני עכשיו, אני דגמנתי את רישרלסון, את הריקוד של רישרלסון המפורסם. הבחור הזה, עד לפני המונדיאל הזה, נחשב לחלוץ סוג, בין סוג ב' לבין סוג ג' כזה, באירופה. ותראה אותו עכשיו, זה כאילו הנשמה של רונלדו השמן נכנסה בו, אחי. מה זה? רונלדו המקורי. מה זה? ירון, מה זה הבן אדם הזה? מאיפה הוא צץ? מאיפה זה בא? איזה גודל. הבן אדם שחק בטוטנהאם, כאילו זה הקבוצה הכי גדולה שהוא הגיע אליה. עכשיו, בקיץ הזה הוא עבר לטוטנהאם, מאברטון, האנגלית, וגם טוטנהאם האנגלית. ותשמע, אני לא ציפית. הפתיע, הפתיע, הפתיע מאוד, הפתיע. אבל חל הזמן, מה זה, סמבה? סמבה, קרינו, ראית את וניסיוס ג'וניור? חבר שלך מהקבוצה. אחלה ויני. ויני ג'י-אר. ויני ג'וניור, נאמר ג'וניור, רפיניה, לוקאס פוקאטה, קאסימירו, תיאגו סילבה, מרקיניוס, דנילו. מי המגן שמאל שלהם? בוא רגע נעצור רגע. הם שמו את דנילו מגן שמאל ואת מיליטאו, עדר מיליטאו מגן פעני. בוא נעצור רגע עם ברזיל ברשותך, נעבור רגע למה שהיה בקרואטיה יפן, ניתן תקציר פה רגע לחברים שצופים. אוקיי. כן, אתה יודע, אני יודע. קודם כל לצופים הנאמנים שלנו, אתמול אני אמרתי שיגמר תיקו. אני אמרתי, אבל גם אמרתי שיפן תנצח, וואלה, תשמעו חברים, אני לא ראיתי את המשחק, הגעתי רק לפנדלים, ותשמע, בפנדלים התגלו האופי האמיתי של הנבחרות, יפן וקרואטיה. מי שלא יודע גם, קרואטיה היא מדינה מאוד מיוחדת. למה היא מיוחדת? היא הייתה חלק מבוסניה וחלק מ... קיצר, יש איזשהו אזור בלקני באירופה, שהם כולם היו מאוחדים כזה, כזה סגנון צ'כלוסלובקיה,
צ'כסלובקיה, אני לא יודע איך קראו למדינה הזאת, אבל זה כאילו זה התפרק לצ'כיה וסלובקיה. היה לך גם את בוסניה, היה לך את קרואטיה, היה לך את ליטא לדעתי. אבל אני לא עכשיו, אני אכנס אתכם לכל הפרטים, אני לא איתי אנגל, אני כולה תומר לגסה, אז אני אגיד לכם שקרואטיה הייתה עד לא מזמן במלחמות. בוא נגיד שכל החברי הנבחרת הנוכחית היו חלק מהמלחמה הזאת, מלחמת אזרחים מאוד גדולה. ובגלל זה אתה רואה קבוצה שבמונדיאל הקודם הגיעו עד הגמר, מדינה שאתה יודע, מונה לדעתי אולי 3 או 4 מיליון איש, כן? קטנה מאוד. כן, והם, יש להם את אחד השחקנים הכי גדולים בהיסטוריה, כמובן לוקה מודריץ'. ותשמע, ובסופו של דבר, אתה רואה את האופי האמיתי. בסופו של דבר, הקרואטים הם היותר קשוחים, היותר קרי רוח, היותר חזקים. והיפנים התפרקו, היו רכים מדי. אוקיי, אתה זוכר את המספרים של הפנדלים? כי אם אני לא טועה, לפי מה שאני בדקתי, זה היה 3 פנדלים מקרואטיה ואחד ליפן. זה המספר המדויק? כן, 3 פנדלים נכנסו לקרואטיה, ואחד נכנס ליפן. וזה מה שהעיף אותם. יפן פספסה לדעתי 2 פנדלים ברצף, ואז הפנדל הרביעי גם נפספסה. אז כאילו, זה היה עבוד מעל התחלה, זה היה, כאילו, הביתות היו כאלה רכות, ירון, כאילו, אתה יודע, כאילו, אתה מבין? עשו טובה, כאילו עשו טובה. לא, כאילו הקרואטים אכלו בשר חזיר, בשר איילים כזה לפני, והם אכלו סושי. ככה זה נראה. אוקיי, אז אחרי שסגרנו את הפינה הזאת, בוא נעבור לפינה של היונים. יונים אמרת? עופות. כן, אלה בדיוק. לא יכול להמשיך עם זה כל היום, יאו. אשכרה. רישאר ליסון, נאמר, ויני ג'וניור, רפיניה, אליסון, תיאגו סילבה. אוקיי, אוקיי, בואו נעבור, איבדנו פה ריכוז רגע. אז תומר, איבדנו פה ריכוז רגע. כן. יאללה, בואו נתחיל בסדר, הגול הראשון. גול הראשון, ויניסיוס ג'וניור, מבישול של רפיניה. חבל על הזמן, ביתה לפינה הרחוקה, הוא בעט. בעט ביתה שעברה לפחות 6-7 שחקנים מעל הראש שלהם, אתה יודע, האסיאטים הם לא האנשים הכי גבוהים בעולם. כן. גול שני, פנדל של נאמר, אחרי סחיטת פנדל של רישרליסון. נמדון לקריסטיאנו, מה אתה אומר? רישרליסון, אחרי הקפצה, עם הפלוטה, עם הפלוטה על הקבסה, עם הכדור על הראש. עשה את התנועה שלו רק לאוויר, והופ, הוריד אותו לרגל, מסר לבלם מרקיניוס, שמסר לבלם תיאגו סילבה, שתיאגו סילבה הכניס מסירה פנימית לרישרליסון, וגולאסו! גול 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 גול! איזה גול מטורף, זה היה פשוט מטורף. למי שלא ראה, למי שלא התעדכן, שמיום שווה צפייה, המחצית הראשונה של ברזיל, לפי השמועות, לפי מה שאומרים, לפי מה שאני הבנתי כביכול, שמ-2002 לא הייתה להם מחצית כזאת. מ-2002, מהמשחק המפורסם שלהם, לא הייתה להם משחק כזה מטורף, שתבינו, כן? אני יכול לספר לך סיפור אישי מהלב, ירון. אוקיי. באמת, עכשיו ברצינות, באמת. סיפור על איך אני התחלתי לעוד בעצם את נבחרת ברזיל, ולמה רונלדו השמן הוא השחקן האהוב עליי בכל הזמן. רונלדו המקורי אני קורא לו. לא השמן. רונלדו המקורי, תשמע, קריסטיאנו, אני קורא לו קריסטיאנו ולזה רונלדו, אתה מבין? זה הקטע אצלי. בקיצור, okay. אני ב-2002 הייתי בן... בדיוק עליתי לכיתה א', אוקיי? אוקיי. מה שידעתי בעצם זה כדורגל ישראלי, לא באמת ידעתי מה זה כדורגל אירופאי, לא ידעתי מה זה מונדיאל, זה המונדיאל הראשון שהייתי נוכח בו בגיל. תמיד? כי המונדיאל okay, שלפניו היה ב-98, שהייתי בן שנתיים. ובקיצור, לפני שהתחיל הטורניר, אבא שלי אמר לי, תקשיב, תומר, אנחנו אוהדים את ברזיל. אמרתי לו, אוקיי, אין בעיה. תקשיב, טוב, אחי, תחשוב שאני רואה את הטורניר הזה. רונלדו הברזילאי מפקיע כמעט בכל משחק, חוץ מהמשחק לדעתי נגד אנגליה, והם פשוט משחקים מדהים, פשוט מדהים, כאילו, אף אחד כאילו לא עמד בסטנדרטים, אז כאילו, אף אחד לא עם התחרות אפילו, אתה מבין? אני זורק גם בפיפה את הישנות, בפיפה, במשחקי פיפה הישנים,
כשאתה בוחר נבחרת ברזיל, אתה בועט יעני כל שחקן בצבע וכל... יש לך אש מאחורי הכדור, כן? פיפה ישנה, אתם יודעים. עדיין יש אש מאחורי הכדור וכאל. אבל אז ברזיל, וואו, איזה נבחרת, שם ישמו. וואו. חבל על הזמן. מה אתה אומר, תומר? לגבי החתירה שלהם, אתה אומר שברזיל בסוף הם אלה שיצקו להניף את הגבל? רגע, לא סיימתי להגיד שבסוף הטורניר ההוא ב-2002, ברזיל לקחה. אז כאילו, מאז אני אוהד שלהם. ואני אתן לך אפילו בונוס. אוקיי, בונוס. בגלל שאהבתי את רונלדו בטורניר הזה, לאן הוא עבר באותו קיץ, אחרי המונדיאל? לאן? ריאל מדריד. תן נחוש. ריאל מדריד, יפה. אז ככה התחיל הרומן שלי עם ריאל מדריד, בזכות נבחרת ברזיל. אתה מבין? ועם הרונלדוים. רונלדו, קריסטיאנו. מה דעתך, הם יזכו להניף את הגביע השנה? השנה, עוד ממש עוד כמה ימים. אני לא רואה. אם אני לא תהיה את זה כבר שבוע הבא, מתחיל ה... לא, זה ממש בחודש הקרוב הם אמורים להניף, נכון? את הגביע, עוד חודש, הגמר כאילו. מה הגזמת, אחי? יום שישי כבר רבע גמר. יום שישי, נכון, הרבע גמר. ואז מתי החצי? כנראה יום שישי שאחריו, אחי. כן, בערך. אפילו לפני. אז אתה אומר שברזיל תגיע לשם? כן, עוד שבועיים נגמר, שבועיים. כן, שבועיים בערך. אז מה אתה אומר, שיהיה לנו איזה ברזיל תגיע לזכות להניף את הגביע שוב? שמע, לפי מה שאנחנו רואים, אני לא רואה שום תחרות. אמרתי לך, רק אלוהים ומסי יכול לעצור אותו. אפרופו מסי, הוא כבר נגד הולנד, הוא פתח להם הרבע גמר, אנחנו כנראה תהיה תחרות, לא יודע אם היא תהיה קשה, אבל תהיה פה תחרות, כן? אף אחד לא מבטיח לארגנטינה לעבור, כן? כן, אף אחד לא מבטיח כלום, ממש, ממש לא מבטיח. אמרתי לך, קבוצה בסוף זה 11 שחקנים, וזה לא או מסי, או קריסטיאנו, או נעימר, או כזה או אחר. לא, מה? אנחנו לא מדבר על המשחק היום של קריסטיאנו. איך? יש, קריסטיאנו משחק היום. נכון, קריסטיאנו, פורטוגל נגד שווייץ. אז משחק משודר ב-9. מה דעתך? מה הולך להיות שם? וואי, וואי, זה משחק לא קל. לא קל בכלל. ממש לא קל. מי שזוכר את יורו 2020, יזכור ששווייץ הדיחה את צרפת, כאילו. ועוד הם עשו את זה בסטייל, כאילו צרפת הובילה 3-1, ואז הם עשו להם 3-3, ואז הם הגיעו לפנדלים וניצחו אותם בפנדלים. עם פספוס פנדל של לא אחר מאשר קיליאן אמבפה. אוקיי? אז זה העניין בקטע. קיליאן! זה היה ביורו אבל, נכון? לא במונדיאל. זה היה ביורו, זה היה ביורו. אה, ביורו, ביורו. אוקיי. שמע, על הנייר, פורטוגל צריכה לעבור, בלי יותר מדי בלגנים. אני גם מאמין שהם יעלו עם איזה 3-2 כזה. זה יהיה כאילו על הקסקס. בסיבוב הבא, מחכה להם או מרוקו או ספרד, שזה כבר סיפור אחר. בוא נראה, תשמע, אני חושב שקריסטיאנו, כבר אמרתי את זה כבר כמה פעמים בתוכניות האלה, אם הוא לא מתחיל להופיע למונדיאל הזה, אני לא יודע מה יהיה איתם, כבר התחילו לעשות סקרים בפורטוגל, שהאם לפתוח איתו או לא, ו-70% מהגולשים אמרו שלא צריך לפתוח עם קריסטיאנו, הוא כבר לא באותה רמה, הוא כבר מבוגר, הוא כבר זה. אשכרה אמרו את זה. בוא נחכה ונראה, אתם יודעים, כל פעם ששמים את הבחור הזה עם הגב אל הקיר, בסוף הוא מופיע. אז אם זה מה שצריך לעשות בשביל להוציא ממנו את הטוב ביותר, יאללה, סבבה. סובי את אתה אומר. אם זה מה שעובד. אחלה קריסטיאנו, אחלה קריסטיאנו, אבל כן, כנראה שאם הם נצחו היום, מהשלבים הבאים כבר לא יהיה סליחות ולא יהיה רחמנות ולא יהיה בטעות. הם עושים זליגה אחת ימינה שמאלה, הם כנראה עפים. מעניין, זה ממש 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 מעניין. המשחק של פורטוגל כמובן ישודר ב-9. אני חושב שיהיה משחק אישית מטורף ופורטוגל תנצח, אבל לא תנצח 18-0, תנצח 1-0. אולי 2 בלחץ, יהיה להם מאוד קשה. אז עד מחר, עד הפעם הבאה, עד הפעם הבאה שאני אפגש. שיהיה לנו המשך מונדיאל מענה.